ברוכים הבאים לסרטון ההדרכה של מערכת ריינבו 36S. יש לוודא כי דלת הממד והחלון סגורים. הסירו את המכסה הדקורטיבי על ידי לחיצה על לחיץ הבטיחות וסובבו שמאלה. פיתחו את מכסה המערכת על ידי משיכה קלה מהצדדים. שחררו את החבקים והוציאו את המסנן. הסירו מכסה המסנן משני צדדיו. עכשיו, חברו את המסנן למתאם שעל הקיר, כאשר הפינים הקטנים פונים לקיר ולוגו החברה פונה אליכם. עשו זאת על ידי סיבוב קצר שמאלה ואחר כך סיבוב ימינה עד הסוף. שחררו את הצינור ואת קצהו החופשי חברו לפתח המסנן. לאחר מכן, שחררו את כבל החשמל, חברו לשקע והפעילו את המערכת. בדקו ששבשבת החיווי מסתובבת בזמן הפעלת המערכת. ועכשיו נשמו אוויר לרווחה. במקרה של הפסקת חשמל או במקרים של בעיות אחרות במפוח החשמלי, יש לחבר מפוח ידני. המצב הראשון. במידה והמסנן ממוקם נמוך מ-160 סנטימטרים, צורת החיבור היא ישירות למסנן. הורידו את המפוח הידני מהמערכת. חברו אותו למסנן על ידי סיבוב קצר שמאלה, אחר כך סיבוב ימינה עד הסוף, והתחילו בפעולת משיכה ודחיפה לסירוגין. המצב השני. במידה והמסנן ממוקם גבוה מ-160 סנטימטרים, צורת החיבור היא על גבי תושבת בקיר. הוציאו את התושבת של המפוח הידני הנמצאת בתוך ארון המערכת, וחברו אותה לתושבת שעל הקיר. את קצהו האחד של הצינור חברו לחלקה האחורי של התושבת, ואת קצהו השני חברו אל המסנן. חברו את המפוח הידני אל התושבת על ידי סיבוב קצר שמאלה, אחר כך סיבוב ימינה עד הסוף, והתחילו בפעולת משיכה ודחיפה לסירוגין. ועכשיו נשמו לרווחה. להיות מוכן, תיבת נוח.